ירושלים. מארחת את בני הרצליה, המחזור הוא ה-19 בליגת ווינר סל, כדור ראשון, כדור לבן, אדום, כדור לא יכול לעבור אותו בסואן. באב חייב להרים זריקה, עושה זאת מקילומטר. יואו! יואו, יואו. איזה טווח. סוף שעון, יד בגרון. עם הידיים, כמעט כל מסירה מלווה באיזה מיני דיפלקשן. מחטיא את הבונוס קמפ. הזדמנות לירושלים לחזור ולהוביל. תראה את הבסואן, שורף את המגרש! וואו! כספית! משאירת הכדור הזה כחול. בואו תראה מה זה, איזה קצב. מה זה? הבסואן. מרגיש בנוח מול קמפ, עושה לך את הקרוס אובר. רטינו הבסואן is in the house! שניים ברבע? זה גאי is in the house! לא מסוגל להחטיא, לוקח את כל השומרים שלו עד הסוף, ומרוויח פה את האנד וואן. תן לי לעשות ספירת פלאק. מחוץ לקשת. קפה נגד אזורית של הפועל ירושלים, בינתיים, זה שחקן מול שחקן. הנה שלשה של שון דאוסון. אז יותם אלפרי לא אמר בדיוק את זה, אבל הוא מבקש יותר ריווח בהתקפה, שזה בערך מה שקרה בהתקפה האחרונה. בהגנה הוא אומר לשחקנים שלו, קיבלנו יותר מדי סלים קלים, מבקש הדבר הזה. בסואן ידיים טובות, אבל הכדור פחות נשאר אצל באב, יורד עכשיו יופי לזאצ'ביץ', הולך לקופר, הולך לפנפליט, חוששי מרים, מדייק. ריימו, ריימו, זה מה שצריך לעשות. אני התחלתי להגיד את המשפט, אבל אז באב דפק את השלשות. דלטון פצוע בלב אחי, אבל גם הוא לא. 50 שניות אחרונות של מחצית, בסואן נותן את זה לג'לן אדמס, מכוון, מדייק, מחזיר את היתרון לירושלים. זה תוך היער, מוציא אחורות חוצה לדאוסון. קשת שלו לא צוללת פנימה, אבל הריבאונד כחול. ון וליט מנסה, ון וליט צולף. בסואן, עם איקבונו, עם בריימו שמקבל עכשיו את הכדור, ועם אדם אריאל שרוצה סוף סוף שלשה גם הוא. והוא נכנס טוב לעניינים עכשיו. באב, נע שם על החסימה, בסואן קרוב אליו, זה הולך לזאצ'ביץ' מול איקבונו, זריקה קשה, נכנסת! שתי זריקות טובות מחצי מרחק. זהו זאצ'ביץ', אמרנו סרבי, בין 25-207, בעונה שעברה בהנדולה הסלובקית. אבל עוד אחד ששחק בליגה האוקראינית, והיה לא רע בכל מה שקשור. דאוסון מתברבר עכשיו, מתעקש עכשיו, משחרר את זה לפנפליט, לסוף שעון, הלך הכדור. יוצא קדימה עכשיו סגל. נותן את זה לאדם! את ירושלים לעניינים, תראו את הידיים הטובות פה של סגל. שני כדרורים, ואדם! מאיפה? מהמנורות? מפסגת הר הצופים! איזה דאנק! וואו! לא יכול למצוא את הזווית לסל, עכשיו הוא מקבל את בריימו. רוצה לקחת אותו באחד על אחד, זו משימה לא פשוטה, נותן את זה לבאב לשלוש! איזה יום מטורף לקריס, באב! אנחנו מסתכלים על השלון, שלוש, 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 לסיום רבע מספר שלוש. הכדור אצל סגל בתוך הצבע, ריברס מהפינה חופשי, ריברס מדייק, עשה את זה במדים של כל כך הרבה קבוצות, מהטופ של הטופ של ה... מרים שלושה מטר מחוץ לקשת, בחוץ, בריימו על הכדור החוזר, מול שלושה כחולים, מחטיא פעם ראשונה, קולע פעם שנייה, והולך אל הקו, ובעוד אני... מיקום, תשוקה למשחק, לא מפחד מהמגע. יוק. מה עושה ירושלים בפיגור שתיים נותנת לבריימו? זה הולך לג'לן אדמס, עם הקרוס אובר, עם החדירה, עם הלאה! ובפאול, ושוויון! כדור גם פוזשן לפני זה, ובריימו לקח שלשה כשהיום זה לא... אלפרין, בינתיים קופר, מקפיץ כבר 12 שניות, רוצה לקחת את סגב לסל, עובר אותו, מגיע לטבעת, משאיר את זה לדאוסון, לפלוטר, וזה מדויק! שון דאוסון! הרצליה! איך קופר לא התברבר, והוא עוד לא מכיר את איתי סגב, הרי הגבונה של איתי סגב זה, אתה יודע, לקבל שחקנים בסוויץ'ים, איך הוא מצא את הבן אדם? האם הרצליה שומרת על היתרון, האם ירושלים מנצחת המשחק הזה, זאת הייתה עוד 8 שניות, הכדור אצל אדם. 6 שניות, אדם מול באב, עם החדירה, אדם, פיירווי ג'אמפ שצורק, קולע! קולע! שיני. הנה בוא נראה את זה, אתה חייב להכריח אותו שמאלה, אתה חייב להכריח אותו להוציא את הכדור מהידיים שלו. איזו פעולה, עצירה, סבלנות, נקי,
והיו לנו כל כך הרבה אופציות לבחור שחקן מסיים במשחק הזה, אבל ג'לן אדמס אומר חבר'ה...